שלום לכולכם, אני שוב איתכם, קריסטינה גלבצ'ינר, רופאה ארומתרפיסטית, סליחה, יועצת מוצרי בתור ישראל. והיום בחרתי נושא מאוד מעניין, כמו שכל הנושאים שלנו, אבל הנושא הזה הוא קשור לחג ט"ו בשבט, חג של שנה חדשה, של אילנות, של עצים, ואני רוצה לדבר איתכם על שמנים עטרים העצים. האמת שאני התחלתי להכין את החומר, הבנתי שזה חומר ממש ענק, יש הרבה על מה לדבר, יש הרבה שמנים עטרים מעצים, כל מיני חלקים של עצים, אבל באופן כללי אני מאוד אוהבת את התיאוריה הזו שלספר על שמן עטרי, סליחה, ולדבר על המקור, מאיפה מייצרים את השמן עטרי, כי התכונות של מקור הם עוברים לתכונות של שמן עטרי, יש תיאוריה כזו ו... היא עובדת כמובן, וזה באמת מאוד מעניין את הגישה הזו בארומתרפיה. אז בואו נראה איזה שמנים עטרים אני חילקתי לכל מיני קבוצות. אז קודם כל עלים. עלים זה עצי אקליפטוס, הדס, פטיט גריי ציטרונלה, עשב לימון, לוטם. אז כאן מה שאני כבר רוצה להגיד, עצי אקליפטוס, הדס זה מובן, פטיט גריי, כן, זה מעלים של עצי פרי הדר. תשימו לב שהדס ולוטם אלו שני שמנים, אוי סליחה, מערכה מצוינת שנקראת ערכה של שמנים קדומים, שהחודש יש מבצע 20%, ואני מזכירה ואני מאוד מאוד רוצה שאתם תקנו את הערכה הזו, מי שעוד לא קנה. אז לוטם זה מעניין, זה שמן שבעצם מקבלים מעלים, אבל הם מפרישים שרף ריחני מאוד. וזה בעצם עלים עם שרף. וציטרונלה ועשב לימון, אפשר להגיד שזה לא ממש עלים, זה אפשר להגיד שזה יותר עשב, כמו שעשב לימון, לימון גראס, כן? אבל בכל זאת, במובן בוטני, הם שייכים לקבוצה של שמנים עטרים מעלים. אבל יש להם את המרכיבים כימיים אחרים, לא כמו ששמנים עטרים קלאסיים מעלים, כמו אצטי אקליפטוס. ואנחנו נדבר על זה גם כן. עכשיו, מענפים, זה גם כן קבוצה מאוד מעניינת, כי אנחנו יודעים שאשוחים בעצם אין עלים, כן, לעצים מחתניים אין עלים, יש להם ענפים ויש להם את המחתים, אז אלו אשוח דוגלס, אשוח סיבירי, ברוש, אשוחית שחורה. עכשיו מסרף, זו קבוצה מאוד מעניינת, לבונה, מור, קופייבה, גלבנום. גלבנום זה גם שמן שהוא מערכה של שמנים קדומים. שמן מאוד מעניין שמקבלים מסרף של פרולה, צמח כזה. ומשורשים זה וטיבר, כורכום, ג'ינג'ר, נארד, ספייק נארד. בקבוצה הזו זה גם כן קבוצה מעניינת, יש כאן מאפיינים משלה, אנחנו נדבר על זה. מקליפה זה קינמון, קסיה, למרות שגם נניח אם אתם מסתכלים בתערובת אונגארד, אז יש שם שמן קינמון, גם מקליפה וגם מעלים, ומגזע זה קלאסי, זה ארס, סנדלווד וטויה. עכשיו, עוד פעם, אנחנו חוגגים את החג ט"ו בשבט, ובחג הזה אנחנו שותלים את עצים, אנחנו אוכלים פירות יבשים, אני רק מזכירה שצריך להיזהר, יש שם הרבה הרבה סוכר. בעצם זו מסורת מאוד יפה שזה התחיל מזה, למה אנחנו אוכלים פירות יבשים? בגלל שליהודים שלא גרו בישראל, אז היה מסורת כזו להביא להם את הפירות של הארץ, ובגלל שזה מאוד קשה היה לשמור על הפירות באונייה, אז היו מביאים את, סליחה, את הפירות, העיקר זה תמרים ושקדים. אבל אחר כך זה כבר הפך למסורת והתחילו גם כן לעשות פירות יבשים מכל מיני פירות, והאמת היום יותר מביאים מחול מאשר שמארץ שולחים לחול את הפירות יבשים. אוקיי, אבל זה מאוד מאוד סמלי בגלל שאם אתם מסתכלים על שם של חברה שלנו, דוטרה, התרגום שפה לטינית זה מתנת האדמה, אז אפשר להגיד שהחג הזה ט"ו בשבט זה בעצם חג של דוטרה, ואני מאוד שמחה להגיד את זה. אתם יודעים שדוטרה נוסדה ב-1008, ובעצם כל השמנים הם עומדים בתקן CPTG, שדוטרה פיתחה לצורך
איכות של שמנים מטרים, שזה לא היה לפני שבוטרה יצאה לשוק, והם נקיים, איכותיים, הכי הכי נקיים שקיימים היום בשוק, ובתקן הזה CPTG הוא מורכב בהרבה דברים. אני דרך אגב ממליצה לראות את ההרצאה שלי, מה זה CPTG, ופרויקט שהוא בעצם בסיס של התקן הזה, הוא נקרא Co-Import Sourcing, והמשמעות שלו, אפשר להגיד בקצרה, זה source the best and help the most. זאת אומרת, המקומות הטובים ביותר, המקורות של חומר גלם, זה עזרה הרבה יותר גם לאנשים שמתעסקים במקורות האלו, אני מתכוונת לחקלאים מקומיים, גם לאנשים שאחר כך משתמשים בשמן אתרי, ומקף מוצרים הולך ומתרחב, הכולל מעלה מ-180 אתרים שמקורם ביותר מ-40 מדינות, ומציעה את המתנות הטובות ביותר של אדמה. ותראו כמה חשוב לדוטרה לקיים את הפרויקט הזה. אני נותנת כמה דוגמאות. נניח שמן טויה, שמן שמקבל בשיטות חדשניות וידידותיות לסביבה על ידי זיקוק של שאריות מעץ טויה. סנדלווד הוואי, דוטרה היא זוכה בפרס, יוזמת הסביבה, שהפרס הזה נקרא Seal Environmental Initiative Award, על עבודתה בשיקום היער המקומי בשמורת ההר, אוי, שם מאוד מסובך, באי הוואי, וכחלק ממצעי השימור של החברה, דוטרה פותחה תוכנית ניהול בשיתוף עם חטיבת היערות וחיות בר במדינת הוואי כדי להקים מחדש יער מקומי בריא. ותראו גם על שמן לבונה, היום באמת הקול שלי, מה זה צרוד? סליחה. אז מה שמאוד חשוב בגדילת עצי בוסוולה, שהעצים האלו מקבלים את השמן לבונה, זה לדעת מתי לעשות את החתכים האלו. בקליפה של עץ, עומק של החתך הזה, זאת אומרת, זה ממש, זה מדע מאחורי כל ה-Co-Import Sourcing הזה, ותראו שדוטרה היא יזמה את המודל שזה נקרא Responsible Frankincense Strategy, שקשורה לקציר בר קיימה ושימוש נכון בקרקע. וגם במסגרת היוזמה הזאת, הפרויקט הזה, דוטרה גם שותלת את העצים של לבונה, וזה בעצם משמעות ופרינציפ של דוטרה מאוד מאוד חשוב. אנחנו מקבלים מתנות מהאדמה, אומרים לה תודה ומחזירים לה גם כן מתנה מבן אדם כמה שאפשר. ודוטר מאוד מאוד מקפידה על הפרינציפ הזה, לעזור לאנשים ולהחזיר את המתנות לאדמה. אז אם אנחנו באופן כללי נדבר על עץ, בן אדם בעצם הוא מאוד דומה לעץ. לא סתם יש פסוק כזה, כן, שהאדם הוא עץ השדה. אז אם אנחנו נסתכל, הנה אני מצאתי כאן תמונה באינטרנט, לעצים יש ראש. כן? כמו לבן אדם, ובעצם אם אנחנו נדבר קצת על ממבט יותר רחב, אז ראש של בן אדם זה החוכמה שלו, של בן אדם. לעצים יש גוף, כן? הוא נקרא גזע, גם ידיים, זה ענפים, ורגליים, שזה שורשים, וגם יש עלים, שבזכות העלים העץ נושם, ובכלל אנחנו נושמים בזכות הזה, וגם בגזע יש כל מיני עורקים שדרך העורקים האלו עובר נוזל חיוני, מינרלים, ובסופו של דבר לעץ יש גם אור חיצוני, כן, שזה נקרא קליפה, ובן אדם, הגזע שלו זה הוא, החוזק שלו בחיים הזה, שורשים זה משפחה, שורשים זה גם אמונה ותורה, כי בלי תורה, בלי שורשים האלו, העם היהודי, העם ישראל, קשה יהיה לו לשרוד. אז יש בזה גם כן משמעות מאוד גדולה. וגם אנחנו שמדברים על לפעמים איזשהו איברים בגוף שלנו, אנחנו משתמשים במילה עץ. תראו, עץ הסימפונות.
שבזכות הסימפונות האלו אנחנו נושמים. ושליה, תראו איזה ציור יש לי, שליה שכל כך דומה לעץ, שנקראת גם עץ החיים, באמת ככה. כי זה בעצם עץ החיים לעובר שנמצא אצל אימא, וזה גם כזה קשר מאוד חזק בין אימא ועובר, ותראו כמה שזה דומה לעץ. עכשיו, אנחנו כבר יודעים, ואני מדברת על זה בכל הרצאה שלי, שתכונות שאנחנו מקבלים שמנים אתריים הם מבוססים על מרכיבים כימיים שיש בשמן. אז כאן, אם אתם תראו על דוטרה אויל קמיסטרי וויל, מאוד קל להבין איזה מרכיבים יש בשמנים אתריים מעצים, כן? אם זה נניח שמנים כמו סיבירן פי או דוגלס פי זה בורנילה סיטייט, אקליפטוס זה 1 ו-8 סיניול או אקליפטול, אלפא פינן זה סייפרס ג'וניבר ברי ולבונה, שמנים כמו סנדל ווד וציבר זה יותר ססטי טרפנים. אוקיי, אז בואו נדבר ככה. כמו שאני אמרתי, אני מאוד אוהבת את השיטה הזו, שברגע שאנחנו מבינים מה חלק של עץ, חלק מסוים של עץ, מה התפקיד שלו, ככה יהיו תפקידים של שמנים אתריים גם כן. עכשיו, עלים, תפקיד סופר חשוב, זה פוטוסינתזה, שבזכות הפוטוסינתזה הזה אנחנו מקבלים חמצן, ונושמים ובכלל חיים, חילופי גזים, אידוי לחות. אז לשמנים אתריים שמפיקים עלים, אנחנו גם כן מקבלים את התכונות האלו, זה תמיכה במערכת הנשימה, זה אפקט קירור, זה אפקט ניקוי רעלים, ואם אנחנו מדברים על פן רגשי, אז נשמנים אתריים מעלים, מחזקים רגשות, מאפשרים לנשום בחופשיות רבה יותר, לחשוב בצורה יותר רחבה, להביע את דעתכם בחופשיות, ולממש את היכולתכם להיות עצירתיים, עד כדי כך. ולשמנים אלו משקל מולקולרי נמוך, הם מומחים בניקוי אוויר ומשטחים, ועוד פעם אני חוזרת למרכיבים האלו, כולל די לימונן. אז תראו כמה אפקטים אנחנו מקבלים שאנחנו משתמשים בשמנים אתריים מעלים. עוד פעם, תמיכה במערכת הנשימה, עצבים, בבריאות העור, הם ממש מומחים בהגנה מפני איומים סביבתיים, תכונות ניקוי אוויר ופני השטח, יכולת לספק נוגדי חמצון, תמיכה במערכת העצבים, בעלי ארומה מרגיעה ומאזנת, תמיכה בשרירים ומפרקים, וכאן יותר שמנים ציטרונלה ועשב לימון, אלו שחזקים, השיחים להם מאוד חזקים, כן? עכשיו בואו נראה עוד פעם את השמנים האלו, שמנים אתריים מעלים, שמנים אתריים מהענפים, אז בדרך כלל שמנים אתריים הם רק להערכה ומריחה, בדילול עם שמן בסיס, רק כאן למון גראס זה שמן שאפשר לקבל אותו בבלייה, והשאר השמנים כמו שאני אמרתי זה עריכה ומריחה. עכשיו אנחנו עוברים לשמנים אתריים מגזע, כאן אנחנו רואים שמן כמו ארס, סנדלווד וטויה, ולגזע, הגזע מגביל גבול אשר ניתן לראות ברוב הצמחים האחרים, אלא שבגזע העץ, העצה רשת העורקים המעבירים מים ומינרלים מהשורשים אל שאר חלקי צמח עד צמרת העץ, ובזכות גזע לעץ יש חוזק לעמוד זקוף, למרות רוח, כוח משיכה של כדור הארץ וגורמים נוספים, והתפקיד של הגזע הוא תמיכה וחילוף של חומרים תזונתיים מלמעלה למטה והפוך, וכמו עוצמה הטבעי שיש בגזע, שמנים אתריים שמקבלים מגזע עץ מעוררים תחושות של יציבות, חיוניות, גם הם עוזרים במטאבוליזם, סליחה, כי אתם רואים שהגזע, כמו שאני אמרתי, זה תפקיד שלה, זה גם כן חילוף של חומרי תזונה. ובמריחה מקומית משמשים בשמנים בעיסויים לצורך הרפאיה והרגעת הנפש והגוף, והמרכיבים העיקריים של שמנים אתריים מגזע זה ססק וטרפנים, אסתרים וססק וטרפנים שמתאדים יותר לאט,
ואם אתם עושים את הבושם, למשל פסמים, אז השמנים היתרים הגזי זה תו תחתון שמתאדה יותר לאט, ובעצם הוא מחזק את השמנים האחרים בתערובת. עכשיו, שמנים היתרים מקליפת העץ, כמו שאנחנו אמרנו, זה קינמון וקסיה, אז קליפה מכילה שרף. פושות התחממות אנחנו נקבל מהשמנים האלו, ניקוי רעלים, בשל תכולה גבוהה של צמן המלדגית, היכולת לספק נוגדי חמצון ולתמוך במערכת עיכול ועצבים, אבל בגלל צמן המלדגית אנחנו צריכים לדלל את השמנים האתרים מאוד חזק כשאנחנו מורחים אותם על העור. ובחודשים הקרים, כמו החורף שלנו גם כן, הוסיפו טיפה של שמן קסיה וקינמון לתערובת שמנים היתרים עם שמני פרי הדר, או שלבו עם שמן ציפורן והג'ינג'ר לניחוח חם ומרגיע. אני ממש מאוד אוהבת לפזר עכשיו בחודש החורף ג'ינג'ר בנוסף עם קסיה או קינמון וגם אשכולית, זה ממש שילוב יפה. עכשיו, מסרב, בבקשה, זה שמן מור, לבונה, הכי מוזכרים בתנ״ך, דרך אגב גם כן גלבנום ושמן קופאיבה, שמנים מאוד מעוניינים. אז בעצם שרף, העץ הוא מייצר את השרף בגלל הפגיעה בקליפה לצורך ריפוי פצעים, אז משמנים יותר מסרף יכולים לעזור לריפוי פצעים גם כן בבחינת הנשימה שלנו, וגם פצעים פיזיים, יכול לעזור במצבים של צער עמוק, אכזבה, אפקט מחמם, לצורך מדיטציה, להיכנס למצב נפשי רגוע. השתמשו בתרבויות רומניות והיווניות במוצרי יופי כמו בלסם ובושם. מור זה היה בכלל הבושם הראשון שהשתמשו בשמן הזה כבושם, ושמנים לבונה לבור בשימוש חיצוני עוזרים להילחם בהזדקנות העור, זאת אומרת אפקט אנטי אייג'ינג מאוד חזק. דרך אגב, גם גלבנו וגם קופאיבה זה שמנים שגם כן מאוד טובים לעור פנים. שמן מור מקדם את הבריאות הפה בשימוש בשטיפת פה, ומרכבים אחרים זה אלפא פינן אצל לבונה. השמן הזה הוא גם כן יתמוך במערכת הנשימה מאוד חזק, בטא קריופילן, סס וססקווטרפן שיש אותו בקופאיבה, זה שמן שגם כן תומך מאוד במערכת העצבים. אז איך משתמשים בשמנים היתרים? הערכה מריחה בצילול עם שמן בסיס, ובעצם לקופאיבה וללבונה ולמור גם כן יש שימוש פנימי, רק שצריך לשים לב להתוויות שלנו משוק ישראל, כי לקופאיבה וללבונה המשרד בריאות שלנו לא נתן אישור לבליה. עכשיו, שמנים היתרים השורשים, אז כאן תשימו לב, קודם כל שורש וטבר זה משהו, זה כמו בן אדם, כן, הגובה של בן אדם, ויש כזה מושג קנה שורש, זה גבול השולח שורשים כלפי מטה וגיבולים כלפי מעלה, וג'ינג'ר וקורקום זה יותר קנה השורש מאשר שורש עצמו, והספייק נארד זה נארד שממש מקבלים מהשורש. ומה התכונות של השורש בכלל? אז תפקוד עיקרי של שורשים הוא להגן את עצמו באדמה ולספק לצמח מים וחומרי הזנה. תפקיד השורשים הוא לספוג, לקלוט. אז זה גם כן, אם אנחנו מדברים על פן רגשי כאן, אז לספוג ידע, כן, לקלוט ידע, אנחנו יכולים לעזור בזה. איזון מערכת היחסים עם חיידקים ופטריות הרסניות בסביבה, השורש הוא יודע לשרוד ולהיות בשלום עם הסביבה. השמנים היתרים משורשים תומכים בזמנים של פחד, חוסר יציבות, הם מביאים לאיזון רגשי, סליחה, נותנים תחושת יציבות, תמיכה, עיגון, קשר חזק במשפחה, מחזקים את הכוח הרצון, תומכים במערכת השלד והשרירים, ומרכיבים הכימיים העיקריים זה ססקוטרפנים. ואתם יודעים שיש לנו ערכת רגשות, שמפיצים שלנו מאוד מאוד אוהבים את ערכת הרגשות, ותראו שבתערובת כאלה כמו פורגיף וקונסול יש הרבה שמנים היתרים מעצים,
ובכלל, אם אנחנו מדברים על פן רגשי, אז שמנים מעצים הם יודעים ביכולת להרגיע ולקרקע את הרגשות. למרות הכימיה המגוונת, כמו שאנחנו עכשיו שמענו, שמנים אפשר למצוא קבוצות זו אחידות באופני השפעה, הרגעה, חידוש והתרוממות, ובשל התכולה הגבוהה של ססקוטרפנים בהם, לשמנים אלו יש לעתים קרובות אפקט נוגדי חמצון ואיזון, חוזק, עוד פעם אני חוזרת על התכונות האלו, סליחה, ואם אתם במצבים כמו אבל, עצב או בושה או חוסר איזון רגשי, זה הבחירה שלכם, וגם הם יכולים לעזור במצבי אי נוחות בשרירים ועשויים לסייע בחיזוק במערכת החיסונית, נשימה ומערכת העצבים. עכשיו יש גם תערובות שבהם יש הרבה שמנים אתרים מעץ, אז יש לנו, אני עוד פעם מזכירה שעכשיו יש לנו הצעה מצוינת לתערובת Holiday Joy, יש 20% הנחה שזה מ-19 ינואר עד סוף החודש. יש לנו תערובות בכלל שהעיקר שם זה שמנים אתרים מעץ, The Northern Escape, דרך אגב אם אתם עדיין קונים אותו עם דיפיוזר זה עולה פחות, אני כתבתי כאן מחירים, Midnight Forest זה מצוין, Onguard, כי שם יש קינמון, שם יש אקליפטוס, כן, Balance, יש שם שמן אתרי הובוד, Peace, Passion ו-Cheer ו-Purify, תערובת מצוינת, מהשוחים, ויש שם שמן לימון, אצטה, זה תערובת מספר אחת בניקוי האוויר בחלל, בחדרים שלנו, בדירות שלנו, ממש, וזה גם תערובת שבזכות תערובת הזו היא מאוד מגינה מפני כל האיומים החיצוניים. עכשיו, זה נושא מאוד מעניין, תראו כמה אנחנו אנשים של ערים, תראו ב-1800 התגוררו בערים 3% מן האוכלוסייה, ובשנת 2016 54%, וצפוי שבשנת 2050 יהיה 66% מהאוכלוסייה התגוררו בערים, וזה אומר שאנחנו בכלל לא מקבלים את החמצן שאנחנו כל כך צריכים אותו. וביפן יש שיטה מאוד מאוד מפורסמת, היום הם בעצם הם התחילו את השיטה הזו בשנות ה-80 של מאה שעבר, עד שזה הגיע לאירופה, והיום כולם מדברים על זה, ודותר אפילו פיתחה את התערובת שנקראת שינרין יוקו, זה forest bathing, זה אמבטיה של יער, רחצת היער, ובעצם המשמעות הזה שאתם מבלים ביער ואתם מקבלים את החמצן, אתם מקבלים את הטרפנים שמתאדים מעצים, וככה אתם מביאים את ה... את ה... אתם... מזה אתם נעשים יותר בריא, יותר חזק, וזה מעלה מאוד את מצב הרוח, כן? והמשמעות של השיטה הזו, זה בעצם להאט, לשים לב, להתחבר לדברים, לא למהר, מה שהמומחים ביפן הם בכלל ממליצים לעבור דרך היער לאט לאט, זאת אומרת ההליכה של 5 קילומטר הם ממליצים לעשות במשך 3-4 שעות, פשוט להתחבר ליער, לחבק את העצים, לשמוע את הקולות של יער. ו כאן אני גם כתבתי את המשפט, את המחשבות שכתב רבי נחמן מברסלב, הוא דיבר על יתרונות של ככה, הוא קרא לזה התבודדות בחיק הטבע, והוא סיפר לתלמידים שלו שביער נפתח הלב בקלות ומחזק את הקשר שבין אדם לבורא ולעצמו ללא הפרעות.
על הנושא הזה יש כבר הרבה מחקרים, העיקר המחקרים האלה עושים ביפן. אתם יכולים למצוא את המאמר הזה שעשו שתי קבוצות של אנשים, אלו שקיבלו את התרפיה ביער, את אמבט היער, זה פשוט הייתה קבוצה שאחת מבלה ביער, השנייה מבלה בעיר, ותוצאות של המחקר הזה, תראו שהזמן שאנחנו מבלים ביער מפחית את רמת הגורמוני הלחץ, עשוי לקדם לחץ דם בריא, מגביר את הפעולות מערכת העצבים פרסימפטטית, זה מערכת העצבים שמרגיע מאוד את הגוף, מפחית תחושות של חרדה, כעס, כאן אני עשיתי טעות, כן, תחוזת, צריך להיות תחושת, סליחה, חרדה, כעס, עייפות, יכול לשפר את התפקוד החיסוני ולהפחית מתח נפשי, תוצאות אלו יתרמו לפיתוח תחום מחקר המוקדש לרפואת יערות, יש אפילו כזה מושג ביפן, Forest Medicine, התחום מחר זה אולי יכול לשמש אסטרטגיית לרפואה מונעת. ואם אתם חושבים שבארץ אין כזה מקום איפה שאפשר לבלות ביער, אז בבקשה, יער בחיפה, יער ממוזג, המכיל גם עצים מחדנים שמתאימים במיוחד לביצוע של אמבט יער. למה דווקא את הביצים האלו? שהם מפזרים לאטמוספירה את המרכיבים כמו אלפא בטא פינין, ברניל אסיטייט ודלימונן, ולפי המחקרים אלו המרכיבים שככה משפיעים על הגוף שלנו. ולמי אין אפשרות ככה לבלות ביער, אז אפשר לעשות יער כזה וירטואלי בזכות השמנים אתרים, ויש גם כן כבר מחקרים כאלו שאומרים ששמנים אתרים שיש להם את העיקר את המרכיבים האלו, הם גם כן יש להם אפקטים כמו שכאילו אתם מטיילים ביער, אז זה באמת יתרון גדול ענק של שמנים אתרים מעצים שיכולים כל כך לתמוך בגוף פיזי ונפשי שלנו, אתם פשוט צריכים דיפיוזר לטפטף שמנים אתרים מעצים או תערובות מוכנות כמו מידנייט פורסט או כמו פיוריפיי ולקבל אפקטים האלו. אז זה אני סיימתי ואני רוצה לאחל לכם קודם כל שיהיה לנו שלום, שאנחנו נהיה חזקים, להמשיך להיות חזקים ותשתמשו בשמנים אתרים מעצים, בזכות השמנים אתרים אתם תהיו עוד יותר חזקים. תודה רבה.